שלום, אני טוביק שפר, מנהלת מרכז טוביק. מזמינה אתכם לראות את המקום שלנו ולהכיר אותו. המקום שלנו הוקם והתפתח בעקבות ההתמחות שלי בטיפולי רפואה סינית ויציבה נכונה. הוא קיים כדי להעניק לכל מבקש זמן שקט, רגוע, פינוק ובריאות. כל טיפול אצלנו נעשה ביחס אישי ותשומת לב מלאה, יחד עם הטאץ' המיוחד של המקום. בבריכה המחוממת שלנו תהנו מטיפולי מים, וואטסו, על ידי המטפלות המדהימות שלנו, שיחזירו אתכם לשקט נשכח ורוגע. במתחם העיסויים שלנו תהנו מהעיסויים המסורתיים, ובנוסף, עיסויים ייחודיים שפיתחנו. הטיפולים נעשים עם תערובות ארומתרפיות טבעיות שאנו רוקחים במקום. טיפולי רפואה סינית ויציבה נכונה לפי שיטת שפר. ימי כיף, אירועים, הרצאות חווייתיות, סדנאות ועוד. המתחם עטוף בסביבה ירוקה וטבעית, המעניקה אווירה נעימה של רוגע ושקט. כל זאת על מנת להעניק לכם חוויה מקצה לקצה. זה המקום שלנו. נשמח לארח אתכם לחוויה ייחודית של שקט ורוגע.